היה אדם אחד מבוגר, הביא ילדים לעולם, גידל אותם, חינך אותם, זן אותם, פרנס אותם בכבוד, הגיע לבגרות, הגיע לזקנות, והוא החליט שזקן בבית כזה גדול, מה יש לו לעשות? אז מה הוא עשה? הוא הוציא למחירה את הבית. הגיע אדם ראשון, רואה את הבית, הוא אומר לו, איך נראה לך הבית? אומר לו, מאוד מוצא חן בעיניי. אומר לו, תביא גם את אשתך, אבל לפני שאתה הולך, שב, תאכל, תשתה. אומר לו, וואי, תודה. לגבי המחיר, אומר לו, תביא את אשתך, תראה לה, אם צא חן בעיניה, נדבר. אומר לו, שמע, כבר הייתי פה כמה בתים, 2.5, 2.6, 2.8. אומר לו, תביא את אשתך, עשה סיבוב, הראיתי לך, נראה גם לה, דבר. מביא יום אחרי את אשתו, עושים סיבוב, רואים את הבית. נו, איך הבית? וואו, מוצא חן בעיניי, זה מה שחיפשנו. יופי, תשבו, תאכלו, תשתו. אבא, לכמה אתה רוצה? אומר לו, 3.5 מיליון. אומר לו, מיליון שקל יותר? אומר לו, שמע, אני זקן, אני מבוגר, ככה. שווה לך, תאמין לי, הבית, אין רטיבות, אין כלום. לא, זה יקר לי. טוב. הוא רואה שיומיים שלושה לא באים אנשים, מה עשה? פרסם ב2 מיליון. אמרנו, כמה שווה שם בערך? 2.5? אתה מפרסם ב2 מיליון, מה זה אומר? שיבואו הרבה או לא? התחילו לבוא הרבה אנשים, בתורות, כל יום, כל יום, כל יום. מגיעים לסכום, זה 2? הוא אומר, לא, זה טעות בפרסום. אני רוצה 3.5. אתם לא מאמינים. שנתיים שלמות. הפרסום ביד 2, 2 מיליון. כולם מתלהבים, כולם מתקשרים, כולם באים. באים פעמיים, מביאים את הילדים, כבר באים לסגור. אומר להם 3.5. זה הגיע לשכן שעמד מולו. נכנס יום אחד השכן אליו ואומר לו, תגיד לי, שכן, צדיק. אומר לו, מה? אומר, יודע לך, מדברים עליך פה לא כל כך טוב. אומר, לא, מה עשיתי? אומר, אתה מפורסם ביד 2, 2 מיליון, שכולם פה מנסים למכור 2.6, 2.7. כולם מתלהבים, עומדים בתור, באים, כולם מספרים שהערכת אותם, האכלת אותם, שתית איתם, ישבת איתם, נהנית איתם, פינקת אותם, דיברת איתם. אמרו לך מחיר סופי, אמרת להם 3.5. למה אתה עושה את זה? הוא אומר, מה, הם כועסים עליי? הוא אומר, מאוד. בן דוד שלי ניסה לקנות ממך, אותו סיפור, הוא מספר שכולם מספרים עליך. אתה לא מבין שכולם נפגעים ממך? למה אתה עושה את זה? מספר אותו שכן, הזקן הזה התחיל לבכות. הוא אומר לו, סליחה, לא ידעתי שככה הם נפגעים. אומר, מה זה זה? אתה יודע מה אתה עושה? אתה גונב לאנשים את דעתם. אתה משבש להם, אתה סתם, אתה נותן להם תקווה שהיא לא קיימת. למה? והוא מסכן בוכה. אומר לו, למה אתה בוכה? לא התכוונתי לפגוע בך. למה אתה בוכה? אומר לו, אני אגיד לך למה אני עושה את זה. אומר, למה? אומר, כבר שנים שהילדים שלו באים לבקר אותי, ואני לבד, אין לי מי לדבר. אז אני אמרתי, אני אמכור כאילו את הבית, ככה הם יבואו, יראו את הבית, יסתובבו איתי, נחבק אותם, אני אשיב אותם, תן להם לאכול, תן להם לשתות. יהיה לי חברה, אני לא אשאר לבד. אני לבד מהבוקר ועד הלילה. אף אחד לא בא אליי, אף אחד, אני לא כלום. עשיתי את שלי למען הילדים שלי, אף אחד גם לא מתקשר אליי. אז פה לפחות מתקשרים, מתעניינים, באים, שותים, אוכלים. לפחות יש לי חברה ואני לא לבד בחיים. אתם יודעים, אנחנו גם ילדים להורים. אנחנו נאמין רובנו, חלקנו, כרובנו פה, הורים לילדים. אין דבר יותר קשה בחיים מלהישאר לבד בחיים. אתם יודעים, אני מכיר הרבה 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 הורים ש... עברו גירושים, עברו פרדות, עברו ממש ימים קשים. אבל הם אומרים לך, אם יש דבר שהוא הכי קשה לי,
זה מי שהייתי רגיל להיות איתו בחיים ועשיתי לו טוב בחיים, שבסוף החיים הוא כבר לא חלק מהחיים שלי. וזה לרוב הילדים. זה לרוב הילדים שעוזבים את ההורים. אני מאחל לכולנו שלא נשאר לבד בחיים. שאלה שנתנו להם את החיים, אבל נתנו להם חיים נכונים וטובים. יטפלו בנו כמו שטיפלנו בהם בחיים. אנחנו ניתן להם חינוך מוסרי, ערכי, תורני. עם הרבה כבוד, כי רק שם כתוב איך מקיימים מצוות כיבוד הורים. זה לא כתוב בספר של אף דת ואף אומה, ולא מלמדים את זה בשום בית ספר, מחילה מכבודכם. את זה מלמדים רק בתורה, בשיעורי תורה, בבית כנסת, בתלמודי תורה, פה בשיעורים, מלמדים מתוך התורה על מצוות כיבוד הורים. ואם אתם רוצים את הילדים שלכם כמו שאתם חולמים, אז תלמדו אותם כיבוד הורים ולא לזרוק את ההורים. כי בתורה מלמדים שילדים מחנכים, לא מביאים להם פיליפינית ולא אוקראינית ולא אנשים מהקריבים. כי בסוף שלא מחנכים אותם נכון, הם זורקים אותנו זקנים. לקריבים, לפיליפינים ולאוקראינים, שלזקנים מרביצים ואותם מכים. אז שלא נשאר מאלה שמכים אותנו זקנים, אלא שהילדים שלנו נלחמים עלינו, לטפל בנו, לקחת אותנו אליהם, לבית, לסעוד אותנו, שאנחנו חסרי עונים, שהם ירימו אותנו, כמו שאנחנו הרמנו אותם חסרי עונים בחיים.